עושים עכשיו סדרה חדשה שתימשך בין 7 עד 10 שבועות. הסדרה נקראת בין אדם לחברו, כלומר כל מיני סוגים של קשרים השייכים לבין אדם לחברו. למשל, החלק הראשון שנדבר עליו בשבועות הבאים זה איש ואישה, גם זה נקרא בין אדם לחברו. והחלק בין איש לאישה מחולק גם כן לכמה חלקים. היום למשל נדבר על התפקידים השונים של הגבר והאישה, במה הם שונים. שבוע הבא, שמאוד מומלץ במיוחד לרווקים וגם לנשואים, זה איך מוצאים את הבן זוג. ולאחר מכן נדבר קצת על שלום בית, איך לשמור על הבית. לאחר שבונים בית צריך לדעת איך לשמור עליו. אז זה החלק הראשון של הסדרה בין אדם לחברו. אנחנו נדבר את השם על איש ואישה. החלק השני נדבר על הורים עם ילדים וילדים עם הורים, כל מה שנוגע לכיבוד אביהם, כל מה שנוגע לגידול הילדים, איך לגדל אותם. זה החלק השני, זה גם שייך בסדרה הזאת בין אדם לחברו. והחלק השני, השלישי, חברים, מי זה חבר אמיתי, שותפים, שכנים. כל מה שנוגע לחלק השלישי הזה הוא גם כן שייך לבין אדם לחברו. אבל אנחנו נתחיל בחלק החשוב ביותר, לדעתי, זה החלק בין איש לאישה. אז לפני שנתחיל להסביר את הנושא, אני רוצה לתת לכם הקדמה קצרה. זו הפעם הראשונה שאני מעביר הרצאות בנושא הזה. כל השנים לא דיברתי על הנושא כמעט, חוץ מאולי מנשמות, דיווגים, שזה לא שאני מרחיב את הדיבור שבוע הבא, אבל אני נמנעתי מדבר על הנושא מכמה סיבות. א', אני לא מומחה בנושא, בתחום הזה של יחסי גומלין. ישנם רבנים מומחים שהם יודעים איך באמת לטפל בכל מיני בעיות, ואני בסך הכל למדתי מהם, אבל יש לי דבר אחד, ולכן אני קצת מעיז לדבר על זה. יש לי ניסיון של קרוב ל-20 שנה, לברוך השם אני נשוי, ואילולא הייתי יודע את הדברים שאני יודע היום, אז הייתי חוסך הרבה אי-הבנות. הייתי מבין מה האישה רוצה ממני, אני מקווה שהיא כבר יודעת מה אני רוצה ממנה. נכון, הניסיון, אם הבן אדם מוכן ללמוד, בניסיון מהחיים, אז זה טוב. אבל עדיף ללמוד לפני שמתחתנים. אתם מסכימים? במקום לעשות שגיאות, וזה לתקן, עדיף אם היה אפשר ללמוד את זה לפני כן. אז מסיבה הזאת אני עד עכשיו לא נתתי הרצאה בנושא. סיבה שנייה, אני לא רוצה שתחשבו שאני דוגמה טובה, שאני מתיימר לומר מה שאני אומר, זה מה שאני מקיים. וסיבה שלישית, בספרדית יש פתגם, דדיצ'ו, האצ'ו, אמוצ'ו, טרצ'ו. מאמירה עד עשייה, הדרך ארוכה. כלומר שאנחנו נדבר על הרבה דברים, אבל לדבר זה דבר אחד, לקיים זה דבר שני. כל החוכמה זה לקחת מה שאנחנו לומדים וליישם את זה. זה כבר יותר קשה. בכל מקרה, למרות שזה קשה, תורה היא, ואנחנו צריכים ללמוד אותה, את התורה הזאת. זאת אומרת, איך מסתדרים בחיים? איש ואישה, גבר עם גבר, אבא עם בן, שכנים, חברים וכדומה. האמת היא שהיה באמת כדאי וחשוב שיהיו שיעורים לחתן וכלה לפני שהם מתחתנים, איך להסתדר בחיים. כמו שישנם שיעורים בכל מיני תחומים, אדם לבן רוצה ללמוד נגרות, מכונאות, וגם פחחות, נכון? צריך ללמוד את זה. כל דבר, כל מקצוע, יש בזה שיעורים ומחשבים בכל דבר. אז גם בנישואים היה כדאי מאוד וחשוב שחתן וכלה לפני שהם מתחתנים, שידעו מה, על מה מדובר פה בכלל. אז מה אפשר לעשות? אני לא חושב שישנם כאלה שיעורים, ומי שיכול, מי שביכולתו להציג לפחות את הספרים, את הקלטות, אז זה יעזור לו הרבה, הרבה מאוד. בגלל שתדעו לכם דבר אחד, שמכל הבעיות הקיימות, יש שם כל מיני סוגים של בעיות. לא מדובר בדרך כלל שהאחד מהשניים, הבעל או האישה, רשע. בדרך כלל לא. מדובר על חוסר ידע בסך הכל. אחד לא יודע מה שאני רוצה ממנו. מסיבה זו בדרך כלל יש כל מיני קשיים. אפשר להתגבר על הרבה קשיים ולמנוע אחד ולמנוע את הצד האחרון, הצד אין ברירה, הנקרא בשם גירושין, שנדבר עליו בזאת השם בחלק השלישי של הסדרה הזאת. איך למנוע את זה, איך להתגבר על כך. אבל תדעו לכם שזה כל חוסר, בדרך כלל זה חוסר ידע. ומתגברים על החוסר ידע הזה על ידי ששומעים תלתות, על ידי שלומדים תורה, ואדם מקבל קצת מושגים, וגם כן על ידי שיש לשני הצדדים מטרה משותפת. שניהם רוצים להגיע לאותה מטרה.
אם הם רוצים להגיע לאותה מטרה, אז עוד יש על מה לדבר פה. זה יש, צריך להיות דבר שמאחד אותה, שמשתף אותה. טוב, אז נתחיל בחלק הראשון של הסדרה הזאת, התפקידים של הגבר והאישה. התורה שלנו מחולקת לשני חלקים. חלק אחד זה החלק בין אדם לחברו, מצוות בין אדם לחברו, והחלק השני זה מצוות בין אדם למקום. המצוות בין אדם למקום זה למשל הנחת תפילין, שמירת שבת, כשרות, ביני לבין בורא עולם. החלק השני זה המצוות בין אדם לחברו, למשל לא תגזול, נכון? לא לשקר, וגם לא לקלל, להרביץ, כל המצוות של בין אדם לחברו. החלק הזה בין אדם לחברו הוא חשוב מאוד. למה הוא חשוב? אם אין דרך ארץ אין תורה, הבן אדם לא מסתדר כראוי עם הזולת, יהיה לו קשה מאוד הקשר שלו בינו לבין בורא עולם. כמו שאמרו לנו חזר, מי שחסר לו באהבת רעים, חסר לו באהבת השם. אם קשה לו לקיים ואהבת לרעך כמוך, איך יוכל לקיים ישות שהוא לא רואה בכלל? ואהבת את השם אלוקיך, איך בכלל, אם האדם לא מסתדר עם הזולת, איך הוא יוכל בכלל להסתדר עם בורא עולם, שהוא לא רואה? אז לכן זו הקדמה חשובה מאוד. המצוות בין אדם לחברו הן חשובות בגלל שהן הקדמה למצוות בין אדם למקום. מי שמתחזק ואהבת לרעך כמוך, יהיה לו קל יותר לקיים ואהבת את השם אלוקיך. אותו דבר, מי שחסר לו באהבת ישראל ומזלזל ביהודים אחרים, אז יהיה לו קשה עם בורא עולם. הקדוש ברוך הוא אוהב את כולם. אז כל הצדיקים הגדולים, שהם היו ממש צדיקים, והיה להם אהבת השם אמיתית, תדעו לכם שהיה להם אהבת ישראל, הם אהבו כל יהודי אשר הוא שם. אני מאמין שאתם מכירים כאלה צדיקים, שממש אהבו כל יהודי, ונתנו לו תשומת לב, וזו גדלות, זה מראה שאכפת לו, לצדיק הזה מכל אחד, וזה סימן טוב, זה מעיד, שהבן אדם הזה כנראה קשור לבורא עולם גם. אבל זו הדרך, דווקא דרך בין מצוות אדם לחברו. מכל הקשרים של בן אדם לחברו, אני החלטתי להתחיל לדבר על הקשר בין איש לאישה, לא בין חברים, מהסיבות הבאות. תדעו לכם שעצם העובדה שאיש ואישה חיים תחת קורת גג אחד, 50 שנה, 60 שנה, זה לא דבר קל, זה לא דבר פשוט. אפילו אם הם מסתדרים בסדר, אפילו אם הם דומים, אפילו אם הם בני דודים, לגור, לחיות עם בן אדם תחת קורת גג, 60 שנה, 50-60 שנה, זה קשה. במיוחד אם מדובר פה בזכר ונקבה, שזה שני עולמות. אז יש פה אתגר, זה לא פשוט. וצריך לדעת איך באמת להצליח בזה. לכן חשוב להתחיל באמת עם הנקודה הזאת, עם הנושא הזה. בסיבה אחרת אני מתחיל עם התפקידים של איש ואישה, מכיוון שאיך שהם מסתדרים, הבעל והאישה, זה גם ישפיע על הילדים שלהם. אנחנו זאת השם בעוד כמה שבועות נדבר על הורים וילדים, ילדים והורים. אז חשוב לנו קודם לדעת ולהבין איך הבעל צריך להסתדר עם אשתו, כיוון שזה ישפיע איך שהם מסתדרים, איך שהם מתנהגים אחד לפי השני, זה ישפיע על הילדים. לא רק שזה ישפיע על איך הם יתפתחו, איך הם יגדלו, זה גם ישפיע על איזה הורים הם יהיו. איך שהבן או הבת ראו איך שהאבא מתייחס לאימא, זה ישפיע איזה מין בעל הבן יהיה, איזה מין אישה הבת יהיה. הבנתם? יש פה חשיבות לכן להתחיל עם הנושא של איש ואישה. עוד נקודה, אני חושב שכולכם תסכימו איתי, ניקח בן אדם שקוראים לו יהודה. איך אפשר להכיר את יהודה? בבית כנסת? ברחוב? בביזנס? לא. יכול להיות שהוא מראה פנים מסוימות בביזנס, בבית כנסת, הוא מחייר, עומד בוקר טוב, שבת שלום, מתנהג יפה, אבל בבית הוא חיה. נכון שישנם בני אדם כאלה? שבחוץ קשה להכיר שהוא לא בסדר. אז את מי צריך לשאול באמת איך הבן אדם? צריך לשאול את אשתו. הבן אדם האמיתי זה לא הבן אדם שאנחנו רואים בבית כנסת, או רואים אותו ברחוב ובעבודה, זה הבן אדם שנמצא בבית. שם הוא מתנהג איכשהו באמת. אז מכיוון שהבן אדם האמיתי זה האדם בביתו, לכן מסיבה זאת אני מעדיף להתחיל מהבית, מהיחס, מהקשר בין האיש לאישה. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, ברא את האדם זכר ונקבה כיחידה אחת. אתם זוכרים? כך מובא במדרש וכך מובא מהפסוקים. בהתחלה לא היה זכר ונקבה כמו את שאר החיות, היה אדם שהיה כלול מזכר ונקבה. מדוע הקדוש ברוך הוא ברא את האדם בהתחלה זכר ונקבה, לאחר מכן הפריד ביניהם?
היה צריך להפריד ביניהם כמו כל החיות. יש פה משהו אחר, כפי שנסביר שבוע הבא, שלמעשה האדם, הלוא יש בו נשמה, והנשמה הזאת כלולה מזכר ונקבה. כשהיא יורדת לעולם הזה, היא מתחלקת לשניים. והזכר בדרך כלל יורד לפני הנקבה. ולכן בדרך כלל הגבר יותר מבוגר מהאישה, בכמה שנים. הוא כבר נמצא פה. היא עדיין לא, עוד לא ירדה, הוא כבר נמצא. כבר עשו לו אולי חלק אפילו, כבר בן שלוש, והיא רק מגיעה בזוגו. אז מדובר פה בנשמה אחת, שהנשמה כלולה מזכר ונקבה. אומר הקדוש ברוך הוא, אתם למעשה יחידה אחת. אתם שייכים אחד לשני. אין סיבה למה שלא תוכלו להסתדר. אתם אותה נשמה. לכן הקדוש ברוך הוא ברא אותם בהתחלה, כיחידה אחת, גוף אחד, להזכיר לנו שלמעשה האדם ובת זוגו האמיתי, מאותה נשמה. ואחרי זה יפריד ביניהם, כדי להזכיר לבן אדם, וגם לאישה, שבעזב את אביו ואת אמו ודבק באשתו, שזאת צריכה להיות מטרה חשובה מאוד בחיים, לכל גבר, לכל אישה, יותר ממה של לעשות כסף ודברים אחרים, מטרה חשובה מאוד זה להתחתן. הזכר צריך לחזור לנקבה. לא טוב היות האדם לבדו. יש הרבה מדי רווקים היום, ממש מגפה. לא מתחתנים. או שהם דוחים את זה עד גיל 30, 35, רוצים ללכת לאוניברסיטה קודם. לא טוב, זה לא בריא. הגבר, הזכר צריך לחזור לנקבה, הנקבה צריכה להתאחד ביחד עם הזכר, עם אותה נשמה, ולא טוב להם להיות לבד. האדם הוא חצי אדם כל זמן שהוא לא נשוי. וכל זמן שהגבר לא נשוי, כתוב שהוא בלי חומה, בלי ברכה, בלי שלום. אין לו שלום, הוא לא רגוע. מכל הסיבות, כדאי לזכר להתחתן כמה שיותר מהר, ברגע כמובן שהוא נמצא את זוגו. אז הקדוש ברוך הוא הפריד ביניהם ואמר להם, תחזרו ביחד. עוד דבר, הקדוש ברוך הוא ברא אותם ביחד, מאיפה הוא לקח את האישה? מהצלע, מהצד. האישה משלימה את הזכר. הנקבה משלימה אותו. כלומר שהקדוש ברוך הוא נטע בהם בהתחלה, כשהוא ברא אותם ביחד אחרי זה הפריד ביניהם, הוא נטע בכל אחד תכונות מסוימות. למשל, לאישה הוא נתן לה את התכונות של אישה, להיות אימא, את הרגש, ולגבר הוא נתן את הספר, הוא זה שבדרך כלל מפרנס. אז מה אנחנו רואים מזה? שכל אחד שונה. כולכם מכירים את הנושא של אפליה, שבמיוחד בדור שלנו, שישנם נשים הטוענות שהן, נכון? הן רוצות שוויון, וכאילו, הן מרגישות כאילו נחותות. מה קורה פה? האם באמת אין שוויון? בטח שבתורה יש שוויון, אבל יש הבדל בין שוויון, בין להיות שווה ובין להיות זהה. זהה. זאת אומרת, מדובר פה בשני דברים שהם לא זהים. הזכר והנקבה הם לא זהים, אבל הם שווים. זה כל ההבדל. חושבים, הנקבות, הנשים שרוצות את השוויון, מרגישות כאילו אין שוויון, אבל בתורה רואים שכן, יש שוויון, אבל הם לא זהים. אז הגבר לא יכול להוליד, כי גם האישה לא אמורה לצאת למלחמה. מה שאנחנו רואים היום שהן מחפשות את השוויון, מה זה מראה, מה זה מעיד, מה זה מוכיח, שהם שכחו, הנשים שכחו את התפקיד הנכבד שלהם. יש להם תפקיד חשוב מאוד, לא פחות מהגבר, זה להיות האמא בבית. האמא שמטפלת, שמגדלת את הילדים. ומה קרה בשנים האחרונות? וזה מכמה סיבות, לא מסיבה אחת. זה גם הצורך. היום, אם הבעל עובד והאישה לא עובדת, זה לא מספיק. צריך שתי מסורות. אז האישה התחילה לעבוד. מה קורה אם האישה מביאה יותר כסף מהבעל? מסכן הבעל, נכון? אז מכמה סיבות, אנשים כבר התחילו לחשוב, לא, אולי כדאי לי הקריירה הזאת, אבל הקריירה הזאת לא מתאימה לה. מטבעה, זה לא הקריירה בשבילה. זה לא התפקיד של הבעל. הקדוש ברוך הוא ברא אותם שווים מההתחלה, לכן הם נבראו ביחד, לאחר מכן הפריד ביניהם, כי לכל אחד יש תפקיד אחר, והאחד משלים את השני. ולכן כל אחד יש לו תכונות אחרות, ולכן הם לא דומים בכלל. אלא אם כן אתם הולכים למלרוז, שם באמת כולם דומים. אבל האמת היא שהם לא דומים, אבל שווים הם כן שווים. טוב, אז אם הזכר והנקבה שווים, אז למה אנחנו בבוקר, כל בוקר גברים, אנחנו אומרים, ברוך אתה השם אלוקים מלך העולם שלא עשני אישה. גם בתימן אומרים, נכון? בתימן לא אומרים שלא עשה נשא פעמיים ביום. מה? לא, באמת, כולם אומרים, נכון? בטח. אז מדוע באמת לא אומרים שלא עשה נשא? אז הנשים, ישנם כאלה שלא למדו תורה, ומיד מצביעים על הפסוק הזה שלא עשה נשא, כאילו יש פה אפליה.
מה, אתה מזלזל באישה? אתה אומר כל בוקר שלא עשני אישה? אבל יש לי שאלה לכם. חוץ משלא עשני אישה, ישנם עוד שתי ברכות שאנחנו אומרים שלא עשני. שלא עשני גוי, ושלא עשני עבד. מה יש פה? יש פה אפליה? יש פה משהו אחר, לא שייך פה שום אפליה. מה משתף, מה המכנה המשותף בין עבד לאישה? הם לא מחויבים לכל המצוות. רק הגבר מחויב, לא עבד ולא אישה, בתרי"ג מצוות. אז מה אנחנו אומרים כל בוקר? שלא עשני אישה, מכיוון שהחכמינו, זכרונם לברכה, רצו שהגבר, כשהוא קם בבוקר, שידע איזה תפקיד נחמד יש לו. ברגע הראשון ממש שהוא מתעורר, מה הוא אומר? מודה אני לפניך ולחיי קיים, שיחזר תביא נשמתי. יש כאלה שלא קמים כל בוקר. אז שהבן אדם, כדי שהבן אדם יעריך קצת את החיים, וברוך השם הוא יכול, בכוחות עצמו מלביש ערומים, הוא יכול להתלבש, נוקף כפופים, יש כאלה שלא לא, לא יכולים ללכת, יש כאלה שזקוקים, תחרים מטפלים בהם. אז חכמינו רצו שכל בוקר כשהבן אדם קם, שלא יהיה ככה מדוכה, שילך לעבודה בשמחה, שיודה לבורא עולם שנתן לו חיים, שהוא בריא, אז שיגיד מודה אני, שיגיד אשר יצר, וחבנה גדולה מאוד, יש כאלה שיש להם בעיות עם הכליות, אז זה בשלהם אשר יצר אדם זה קצת קשה, הם תלויים במכונות. אז כל הברכות שאנחנו אומרים זה כדי שלא סתם ככה, כמו שאומרים בגלל, take it for granted. ככה, כאילו זה מגיע לנו, זה פשוט, זה מאליו מובן, מובן מאליו, לא, שום דבר מובן מאליו, יש כאלה שפוקים לאחרים, לחסדים של אחרים. אז אותו דבר שלא עשני אישה, אנחנו מודים לבורא עולם, שנתן לנו תפקיד חשוב מאוד לקיים את המצוות. מדובר פה באחריות. הגבר צריך לזכור שיש לו אחריות גדולה מאוד. אז הוא לא מזלזל. הוא פשוט מזכירים לו שיש לו אחריות, הוא צריך להיות גאה בך, ואם הוא יקיים את המצווה, הוא יקבל שכר רב עבור זה. אז מדוע אנחנו אומרים שלא עשני אישה? האדם צריך להגיד שעשני איש, שעשני יהודי. למה אומרים שלא? כאילו שוללים פה משהו. כל זמן שהאדם נולד באמת לאמא יהודייה, אז הוא יהודי, מלידה. אבל זה לא מספיק להיות, להיוולד מאמא יהודייה. כדי להיות יהודי צריך לקיים את המצוות. הבן אדם לכן לא יכול לקום כל בוקר כדי להתגאות, ברוך השם השם נותן לנו שעשן יהודי, איפה אתה יהודי? אתה שומר שבת? אתה מתפלל כל בוקר במניין? אתה יהודי, אתה מתנהג כמו יהודי? אתה בביזנס, בעסקים שלך, אתה מתנהג כמו יהודי? או שאתה משקר, אתה גונב? הבן אדם לא יכול להגיד על עצמו שיהודי, עד שהוא נפטר מן העולם הזה, אם הוא קנה לעצמו שם טוב, אז אפשר לומר עליו, הוא חי כמו יהודי. כל זמן שאנחנו לא יודעים, הבן אדם חי, גדל, השנים עוברות, אי אפשר לדעת מה יהיה ממנו. אם יהיה אפשר לומר עליו ברוך אתה בבואך, ברוך אתה בצאתך, כשם שנתנו לך את הנשמה, ככה אתה מחזיר אותה, אז שמספידים אותו יהיה אפשר לומר עליו דברים, דברים טובים. אז לכן אנחנו אומרים לפחות, לפחות שלא עשני גוי. זה כן, לפחות יש לי את ההזדמנות להיות יהודי, להתנהג כמו שצריך להיות. אני אומר, זה לא שזה, האדם הזה לומר, זה שזה עשני הזה. מי? זה היה זאת המחלבים שלא עשני, שלא עשני גוי. אז דבר כך, ואני עכשיו ממשיך, אז כמו שאנחנו לא אומרים שעשן יהודי, אז אותו דבר, אותו דבר אנחנו אומרים שעשן גבר. קודם כל שלא עשן אישה, אבל ישנם כאלה גברים שעושים פחות מצפות מנשים. אז קודם כל נראה אותך, תהיה גבר, כמו שאומרים, נכון? בוא נראה אותך, נכון? תהיה גבר, קיים את המצוות, אבל להתגאות לומר, בוא, עשן גבר, איזה גבר אתה? אתה פחות מאישה, נכון? יש כאלה. אז לפחות מזכירים לו לבן אדם שיש לו תפקיד נעלה, שהוא גבר ויש לו אפשרות לקיים הרבה מצוות, וצריך להיות גאה בכך, זה הכל. לא שמדובר פה חלילה בהטעיה או בזלזול לנשים. מה אישה אומרת דרך אגב? גם בתימן? הם עובדות קשה מאוד התימניות, נכון? האישה אומרת שעשה לי כרצונו, גם לה, גם היא צריכה להיות שמחה בתפקיד שהקדוש ברוך הוא נתן לה, זה לא פחות מהגבר. שעשה לי כרצונו, אם הקדוש ברוך הוא רצה כך, זה כנראה שזה טוב, ולא להתלונן חלילה. כן. כן. הם היו קמות לפני הגבר? כן. ברוך השם. כן. צרכניות, כן. טוב. אז מדוע בכל זאת ישנן נשים שמרגישות ככה נחותות? אז הסברנו מכיוון שהם שכחו מה התפקיד שלהם. התפקיד של האישה זה להיות אימא, להיות אישה נתורה לבעלה, איזו אישה כשרה שעושה את רצון בעלה.
ברגע ששוכחים שזה התפקיד של האישה, אז אפשר כבר לחשוב, אתם יודעים, ישנם כאלה פה באמריקה שרוצות להיות מכבי אש. מכבי אש, ישנם גם חיילים בצבא, חיילות. טוב, גם למעשה גם בארץ יש, בזמן האחרון, כן. פשוט שכחו מה התפקיד. לא רק שכחו מה התפקיד, שכחו שזה יפה מאוד וזה חשוב להיות אימא. אבל יום מה שנכנס היום לעמוד הזה לחיות ביחד, כבר אין אימא, כבר אין אישה אמיתית. וכבר מחפשות כל מיני דרכים להשתוות עם הבעל. יש שוויון, אבל אין תחרות. זה ההבדל. זה שיש שוויון. אבל כל אחד יש לו תפקיד אחר. טוב, מה שאני רוצה לומר עכשיו זה לתת לכם רשימה מעניינת מאוד. רשימה קצרה של הבדלים בין איש לאישה. הסברנו שיש הבדל ביניהם, לא רק פיזי, אלא גם רגשי. וההבדלים האלו חשובים לנו מאוד לדעת. ושוב אני חוזר על מה שאמרתי קודם, אילו לא הייתי יודע את כל זה, לפני שהתחתנתי זה היה עוזר לי הרבה. טוב, נתחיל עם ההבדל הראשון. כתוב אצלנו במסורת מובא בגמרא שנשים דעתן קלה. שמעתם? מה זה אומר לכם דעתן קלה? מה זה אומר? ברוך הפצוע הזה, אני אמר אחר, אני משעקר את דברו. הם לא עובדים אחר, הם עובדים כרגע. כן, מה? זה לטון, יש הרבה אשה, שרח, דעתן, שפוע, יותר מהנקדור. יפה, יפה. מה? ברוך השם, זה דרוש יפה. כן, אבל... אשה, אני מתכוונת את מה, יותר מהר נקדור. נדבר על זה, נוכר יותר. נדבר על זה, כן. טוב, הפירוש הפשוט זה דעתן קלה שהאישה מתפתה. הדעת קל זה אומר שהאישה לא רואה תמיד את התוצאות, את חומרת המעשה שהיא עומדת לעשות, היא לא רואה מרחוק את התוצאות, היא לא שוקלת כל דבר כמו שצריך להיות, ולכן היא מתפתה הרבה יותר מהר ממה שהגבר. זה דבר ראשון. חוש הדיבור, הסקרנות והביקורת מפותחות אצלהם יותר. אז אם אתה רואה את אשתך לפעמים מדברת בטלפון, 3/4 שעה, אל תצעק עליה. זה הטבע שלה, היא אוהבת את זה. היא אוהבת, הן אוהבות לדבר. כמעט, כן. כמעט כל אנשים. בכל כלל יש יותר מן הכלל. בכל כלל יש יותר מן הכלל. סקרנות, סקרנות כל הזמן, מה עשית, איך עשית, מה הוא אמר עליך, מה זה? סקרנות, ביקורת, ועיני הצרה באורחים. אם אתה חושב להזמין את החבר שלך לשבת, אוי ואבוי לך, אם אתה לא אומר לאשתך, ואוי ואבוי אם אתה כן אומר לאשתך. למה? אם אתה אומר לה, היא לא תרצה. אם אתה מפתיע אותה, גם קשה. מדוע? בגלל שכתוב אצלנו שעיני הצרה באורחים. היא לא כל כך מתלהבת מאורחים. אבל צריך גם לדון אותה לסף זכות. מדוע האישה לא מתלהבת מאורחים? בגלל שהאישה רוצה להיות פרפקט, לארח, כמו שצריך להיות, וזה דורש הרבה עבודה. היא לא מעוניינת בזה. אז היא לא מתלהבת מזה. מה? אבל מצד שני, בוא נדבר על המעלות שלהם. הן רחמניות. דמעתה מצויה. כן? מה? לא, זה על בנים, על בנים. רק על בנים. על בנים זה נאמר. תרחם אב על בנים, זה רחמנות אמיתית. כשהאישה מרחמת על הילד, בגלל שהיא מרחמת על עצמה, קשה לה לראות שהילד בוכה. אבל כשהאבא מרחם על הבן, זה ממש לטובתו, לטובת הבן. לכן כתוב תרחם אב על בנים. רחמניות, דמעתה מצויה, יש לה המון רגש, וצריך לכן מאוד להיזהר לא לטעוק עליה. זה נקרא הונאת דברים, לא תונו איש את עמיתו כתוב, נכון? יש הונאה בכסף, אתם יודעים מה זה הונאה, נכון? ויש הונאת דברים, כשבן אדם צועק על מישהו, מקלל אותו, מדבר עליו לא יפה, מצער אותו. אז כתוב שאצל האישה דמעתה מצויה, מאוד רגישה, וקל מאוד לגבר לעבור עבירה ברגע שהוא מצייר את אשתו בדיבור. אתם יודעים שלפעמים בדיבור אפשר לצייר הרבה יותר מה שפיזי. דיבורים קשים מאוד. דמעתה מצויה, היא בוכה. בוכה מהר מאוד. היא רגישה. מצד אחר כתוב, הן נכונות בבינה יתרה. יש להם הבנה מסוימת בדברים מסוימים, ולכן אמרו לנו חז"ל, היא תתה גוצה גחין ולחש לה.
אם אשתך נמוכה, אז תניח את עצמך ותלחוש לה באוזן, תתייעץ איתה. כלומר, תתחשב עם מה שהיא אומרת, היא יודעת בדברים מסוימים, בתחומים מסוימים, היא יודעת, יש לה בינה יתרה. למה אמרו תתכופף? משתי סיבות אפשר לומר. א', תתכופף, תוריד את האגו שלך. ב', היא באמת יודעת, ואפילו היא נמוכה, תתכופף, תתייעץ איתה, היא יכולה מאוד לעזור לך. הרבה הרבה גברים, בגלל שהם לא התייעצו עם האישה, עשו טעויות גדולות מאוד. באיזה תחום, למשל, האישה מבינה יותר מהגבר? ואנשים, אם אתה רוצה לעשות, אם אתה רוצה להיות שותף של מישהו, אשתך אומרת לי, משהו לא מסריח, משהו מסריח, או משהו לא בסדר פה, ההוא לא מוצא חן בעיניי. תשמע טוב טוב, תחקור ותדרוש, ייתכן שהיא צודקת. אם היא אומרת, הבן אדם הזה שהזמנת לארוחה, לשבת, או שאתה רוצה להיות שותף שלו, לא נראה לי, משהו לא בסדר. אבל אנחנו הסכים עם שרה. ישנם דברים שכדאי מאוד מאוד להתייעץ האישה, כי יש לה בינה יתרה. אמרנו דעתן קלה, אבל מצד שני יש להם בינה. בינה זה תבונה, הבנה מסוימת בתחומים אחרים שהגבר לא רואה. מה זה? הוא בסדר גמור. אנחנו חברים מילדות. כן, אבל שותפות, אל תיגע בו. משהו לא בסדר, משהו אומר לי שיש תחושה, הרגשה כזאת, מה אני יכולה לעשות? אז צריך לקחת את זה בחשבון. אם האישה ככה אומרת, והיא אומרת את זה ברצינות, כנראה שהיא יודעת משהו, היא מרגישה משהו. מה? לא, תלוי במה, תלוי במה. ישנם דברים שלא שם, למשל במצוות, בעבודת השם, לא. אם הגבר רוצה לקיים מצווה, נכון? והאישה מתנגד בגלל שזה מפריע לה, היא רוצה פשוט עכשיו ללכת לקניות. צריך להיזהר מזה. נכון? לא זאת השאלה, אבל צריך לדעת איך להסתדר עם זה, איך לא להכעיס, איך לא להרגיז אותה, נכון? ועל זה נדבר בעזרת השם בעוד שבועיים. טוב, עכשיו נדבר קצת על הגברים, לא רק על הנשים. הגבר כתוב שהוא מתפייס יותר מהר. אתם יודעים מה זה להתפייס. האישה לא מתפייסת כל כך מהר. מדוע לא? בגלל שמה אמרנו קודם, שמאיפה היא נלקחה, מאיפה נבראה האישה? מהצלע. הצלע הוא קשה. אז האישה קשה, לכן היא מוכנה לסבול את החבלי לידה, את היסורים. אם הגבר היה צריך להוליד, הוא היה לו קשה מאוד. האישה מסוגלת לסבול יסורים, היא קשה, הרבה יותר קשה מהגבר, ולכן קשה לה להתפייס. אז אם עשית, אם נכעסת את אשתך, אתה צריך לקנות לה פרחים וילומים וכל מיני דברים כדי לפייס אותה. זה יעלה לך הרבה, זה לא פשוט. הגבר ככה מוחל, מבטר הרבה יותר מהר. עכשיו כתוב בדברי חז"ל שהאישה מאוד אוהבת תכשיטים, והגבר לא אכפת לו. האישה אוהבת להתלבש ולהתבשם, והגבר לא אכפת לו. ראיתם פעם גבר שולך עם זוג גרביים, אחד בצבע שחור, אחד בצבע ירוק? זה יכול לקרות. מקסימום הגבר אומר, לא נורא, ממשיך הלאה, נכון? אבל האישה לא, היא צריכה 40 זוגות נעליים. למה 40? אולי יותר. כל סמלה צריכה, נכון? היא צריכה להתאים זוג נעליים לכל סמלה, אבל קנית לפני שבוע זוג נעליים. נכון. מה צריכה לא? גם בשביל הסמלה הזאת וגם בשביל הסמלה הזאת. אני שוב, אני אומר לכם, אני את הדברים האלה לא הבנתי ולא ידעתי, והיום אני פחות יותר מבין. שזה מה שחשוב לה. זה מה שחשוב לה, תקבל את זה. ותשמח אותה. תקני לבריאות. תתחדשי, למה לא? כמה זוגות נעליים יש לגבר? אולי שלושה? כמה נעליים יש? שניים? זה מספיק לנו. לאישה זה לא מספיק. היא צריכה בשביל כל סמלה להתאים לכל סמלה זוג נעליים. אבל צריך להבין את זה. וצריך לקבל את זה. למרות שלנו זה לא חשוב, להם זה כן חשוב. מה? לך? כנראה שיש לך אותה מהחתונה עוד, מאז שהתחתנת, לא זרקת. נכון? לא, אתה לא זורק, זהו, לכן יש לך. תזרוק. טוב, הגבר, אמרנו קודם שאחד מההבדלים זה שהגבר יש לו שכל, זה לא אומר שלאישה אין שכל. האישה משתמשת יותר ברגש מאשר בשכל. מה קורה אם כן?
שלכן התורה אומרת שאישה לא כשרה להיות עד, היא גם לא יכולה להיות דיין, נכון? הגבר יכול להיות עד, ישנם מקרים שמקובלת, מקבלים עדות של אישה, בדברים מסוימים אפשר לקבל עדות של אישה, אפשר לתמוך עליה, היא אומרת זה כשר, האוף הזה כשר, עשיתי לו כבר מליחה, הכל בסדר, למה זה בידיה? זה בידיים שלה, היא אחראית, אפשר לסמוך עליה, הבעל סומך על אשתו נידה, היא אומרת לבעלי, טבלתי, הלכתי למקווה, סומכים עליה, למרות שזה זה נשאב לעדות, בדברים מסוימים כן סומכים על האישה, אבל בדרך כלל בתורה, כל מה שנוגע לעדות ולהיות דיין, האישה פסולה לעדות, לא יכולה להיות דיין. איך באמת אומרים דיין בלשון נקבה? דיינית? דיין. אז רק רגע, אז מה אם דבורה מביאה? היא הייתה שופטת. אבל זה... איך זה יכול להיות שדבורה נביאה שפטה, היא הייתה שופטת, נו? לא היו אנשים. אז קודם כל היא הייתה נביאה, זה מהשמיים, מהשמיים היה מקובל הדבר. אז מובן במפרשים שהגברים רצו, הם הלכו אליה, קיבלו אותה, הלכו להתייעץ איתה, אם הם רוצים אז מותר לקבל אותה. וגימל, מה שהיא באמת הייתה עושה, התפקיד האמיתי שלה זה היה ללמד, לא באמת לשפוט. אז לכן היא הייתה מקובלת על כולם. טוב, אז מה ראינו עד עכשיו? שהגבר והאישה שונים מאוד. למרות שהם שונים מאוד, הם יכולים להסתדר. ואפילו אם זה לא הבן זוג האמיתי, ואני אגיד לכם שבוע הבא איך אפשר להכיר מי זה הבן זוג, אבל אפילו אם זה לא הבן זוג, הגבר יכול להסתדר עם כל אישה, האישה יכולה להסתדר עם כל גבר, בתנאי, בתנאי שהם מקבלים על עצמם להסתדר. כלומר, ברגע שהבן אדם מקבל על עצמו, אני אסתדר איתה, אני יש לי אותה מטרה, אני רוצה להקים בית נאמן בישראל, היא גם רוצה אותו דבר. מה אומר הקדוש ברוך הוא? אני אשרה בתוך הבית הזה. איש ואישה, מה יש באיש ואישה? באיש יש את היוד ובאישה יש ה', זה השכינה. ברגע שהגבר והאישה מכניסים את השכינה, אז הבית יכול להחזיק מעמד. מה קורה אם מוציאים את השכינה, נשאר אש. מה? כי השכינה, במקום השכינה. אז הבנתם, אז כל גבר וכל אישה יכולים להסתדר, אם הם רוצים לבנות בית נאמן לישראל, ואיך עושים את זה? רק על ידי שמירת המצוות, על ידי שהשכינה שורה בתוך הבית הזה. אז זה לא משנה אם יש הבדלים ביניהם, יש אי הבנות, אפשר להסתדר. אבל כמובן, כמובן שהסידור הטוב ביותר, הנישואים המאושרים ביותר והחלקים ביותר, זה רק יהיה אם הגבר יזכה להתחתן עם בת זוגו. אז זה הרבה יותר חלק, הרבה יותר קל. בשביל זה באמת צריך הרבה תפילה שהבן אדם יזכה למצוא את בת זוגו. לא כולם היום מתחתנים עם הבן זוג האמיתי. אני אסביר את זה מדוע שבוע הבא, מדוע זה כך. מה? כמה מה? לא, הבן אדם יכול להסתדר ויכול להתחתן עם כמה נשים. בתימן היו מתחתנים עם שניים, שלושה, נכון? אבל אחד מהם היה הבת זוג האמיתי. הפעם היה מותר, ואני אסביר את זה בזאת השם שבוע הבא, איך זה יכול להיות שהבן אדם מתחתן עם יותר מאישה אחת, מה יהיה בתחיית המתים, מי הוא יקום, נכון? לא בדיוק. לא בדיוק, בגלל שלכל אישה יש את הבן זוג האמיתי שלה. טוב, אני רוצה לסיים, אני חושב שאנחנו נמשיך שבוע הבא לדבר על הנושא הזה יותר בהרחבה. על מה דיברנו היום? בסך הכל על התפקידים של לגבר ולאישה, כל אחד יש לו תפקיד משלו, כל אחד שונה, אבל שניהם שווים. הם שווים אבל הם לא זהים. ואם הבעל והאישה ידעו את זה שכל אחד הוא שווה, וכל אחד יש לו מה לתרום לנישואים, וכל אחד חשוב, לא, ואחד צריך את השני, בגלל שאחד משלים את השני, אז בתנאי שלשניהם יהיה אותה המטרה, הם בעזרת השם יזכו לבנות בית נאמן לישראל. וזה זה תלוי, צריך חשוב מאוד להכיר את התפקיד, ולדעת מה התפקיד של הגבר, מה התפקיד של האישה. זה דבר חשוב מאוד, וששהם, למרות שהם שווים, הם שונים. וזה דבר קשה מאוד, עד היום הזה אני לומד את זה. להזדמנות אחרת אני אסביר לכם כל מיני דוגמאות בבית שלפעמים זה מפתיע אותי. אני לא ידעתי שאני זה, ככה זה האישה? כן, תשאל את אמא שלך, היא אומרת לי אשתי. מה? באמת ככה? כן, ככה.
אז כדאי, כמה שיותר הבן אדם יודע לפני שהוא מתחתן, זה יעזור לו. אבל אם אומרים לו, היום אין שיעורים, נכון? חבל שאין שיעורים על... חבל שאין שיעורים, אבל עוד דבר, אפילו אם הבן אדם כבר נשוי, כדאי שיהיה פתוח ולא מרובע, שיהיה מוכן ללמוד, שאין אדם מושלם בחיים. אנחנו עושים כל מיני שגיאות. הבן אדם מוכן ללמוד ולתקן, זה דבר גדול מאוד. מה זה התשובה? מהות התשובה זה שבן אדם אומר, טעיתי, ואני מוכן לתקן, בינו לבין המקום. כל דבר בן אדם מחברו. בן אדם צריך להניח את האגו שלו, ולהיות מוכן לשמוע מה הצד השני אומר, ולא להתעקש שהוא צודק. שוב, אני חוזר על נקודה חשובה שאמרתי קודם. בדרך כלל יש פה חוסר ידע וחוסר ניסיון. אבל מה שיותר מוקדם לומדים, יותר טוב, יותר בריא. לפעמים הבן אדם כבר נשוי 30-40 שנה, קודם קשה לי יותר לשנות ולהשתנות, נכון? ובינתיים, במשך 30-40 שנה, יש כל כך הרבה צלקות. אז האישה כבר אומרת פנים אסמי, מה עכשיו הוא ישנה את עצמו? באמת זה יותר קשה. אז הם כבר מחליטים אחרי 20-30 שנה ללכת למריג' קאונסלר. אז הם חייבים, אבל קשה מאוד. צריך רצון חזק מאוד להצליח. זה התנאי הראשון לנישואים שיצליחו, ששניהם ירצו להצליח. אני מתאר לעצמי שכולכם רוצים להצליח בכל דבר, נכון? גם בעבודה, גם בנישואים. יש בן אדם אחד שלא רוצה להצליח, נכון? אז אם הבן אדם רוצה להצליח, צריך ללמוד איך להצליח. איך מצליחים? קודם כל, המטרה צריכה להיות ברורה. אני רוצה להגיע למקום הזה. אם האישה גם רוצה להגיע, אז שניהם בעזרת השם יזכו להגיע ביחד. לא כל אחד יכול להגיע, נכון? טוב, בעזרת השם נמשיך שבוע הבא, ונקווה שבעזרת השם, בתוך הסדרה הזאת, נלמד כולנו איך באמת להקים בית נאמן בישראל.